אני נמצא כאן בלוד, בחצר של המכינה הקדם צבאית, והבניין פה זה הבניין שהיה בו את הפיצוץ, ובבניין הזה גרים משפחות של יהודים וערבים ביחד, והם גרים בשותפות, והעניין פה זה לא מלחמות של ערבים ויהודים, העניין פה זה משילות, העניין פה זה הנהגה, והתושבים כולם, גם יהודים, גם ערבים, רוצים פה מבצע חומת מגן נגד הפשיעה המשתוללת כאן בעיר לוד, נגד חוסר המשילות שיש כאן. זה אינטרס של כולם, צריך להבין. בבניין הזה גרים משפחות יהודים וערבים ביחד, וכולם רוצים שהמדינה תחזור לשלוט פה במקום הזה. אי אפשר להמשיך ככה בצורה הזו.